מצטערת להפסיק או להפריע לג'ניס ג'ופלין, אבל היום, במלאת 48 שנים לפטירתה, אנחנו הזמנו אורחים מכובדים, ואנחנו רוצים גם לדבר איתם, ולא רק להאזין. שלום דודי פטימר, חוקר ומבקר מוזיקה. שלום נורית. ושלום לך, ריקי גל. שלום לך. שלום לכם. מה היא ומי היא ג'ניס ג'ופלין בשבילך ובשביל היצירה שלך? תשמעי, ג'ניס ג'ופלין, למרות הקריירה המאוד מאוד קצרה שלה, היא מאותם נשים שפרצו לאוויר עם איזשהו גוון חדש, ושיש פה כמובן גם איזושהי אמירה מאוד חזקה לגבי מה שנקרא Women's Lib, יד שחרור הנשים, היכולת הזאת להיות מושפע מהאנרגיות וה... ההתנהגות הגברית במוזיקה, והיא כמובן הושפעה כל כך מהגוספל ומהשירה השחורה ומהרוקנרול והבלוז שהיה באותם שנים, ובהחלט השאירה חותם שמאוד משפיע לא רק על מוזיקה ועל שירה, על נשים במיוחד ש... פרצו לתוך העולם המאוד מאוד גברי. לא סבור, אבל כן, אכן גברי. זה היה לא רק אישה שככה פרצה את העולם הגברי, גם הביאה סגנון שונה לגמרי, נכון דודי פטימר, ממה שהיה נגיד נהוג שנשים הופיעו בצורה שהן הופיעו, צורה שהתלבשו, הצורה שדיברו? כן, נכון, היא הביאה את הסגנון במרכאות שוב, מלוכלך. היא לא באה עם סמלה וצמות וכל זה, מה שהיה נהוג אז אצל הכוכבות פופ של תחילת או אמצע שנות ה-60. היא באה עם גופייה לפעמים, שיער פזור, ושתתה לפעמים בירה באמצע הופעה. אבל באמצע, בעיקר סאוטן קומפורט. נכון, בדיוק, סאוטן קומפורט זה היה... מה שדברים עשו. לא, זה קצת יותר מעודן, זה מין, זה עם הפרסקים, אז יש לזה איזשהו טעם של הפרסקים. אבל זה לא רק זה, סליחה דודי, דברי. לא, אבל את יודעת, העניין של הסמים כאן קובע מאוד, מכיוון שזה, א', זה מין חומר כזה שאפשר לאנשים פשוט להשתחרר ולא לשים פס על מה שחושבים או מה שמקובל, ולהתפרע ולהתלכלך ולשנות את הגישה. כן. השמרנית, המוקפדת, כן. שזה גם היה חלק מהעניין, דודי, נכון, שהיא בכלל הייתה אישה מאוד ליברלית, שבאה מסביבה מאוד שמרנית. נכון, אז זהו, אז היא הייתה כנערה די דחויה, ואת החסר הזה שנוצר לה, החברתי, היא מילאה בהמון סקס, על הביטוי, סתם, לא סליחה. לא, זה בסדר, מותר להגיד ברדיו. היא הייתה, כן, בקיצור, אז היא הייתה אהבה מאוד גם גברים וגם נשים, והיא הייתה מהראשונות שבאמת... הביאו למודעות את הדומיניות ואת האהבה החופשית, וכמו שריקי אמרה, סמים, אז בקיצור היא הייתה שיא תפארתו של הסקס, סמים ורוק אנד רול. זה היה ג'ניס ג'ופלין, זו הייתה. נכון. כן. יכול להיות ששם הוטבע את המושג הזה של סקס, סמים ורוק אנד רול, את יודעת. היא הייתה, כן, היא חברה במועדון המאוד טרגי, מועדון ה-27, אז באמת היא נפטרה בגיל 27, בסך הכל הוציאה 5 סינגלים סולו, בסך הכל 4 אלבומים, האלבום הכי אולי פופולרי שלה, אין קונצרט, זה משהו שנאסף אחרי מותה, ובכל זאת היא התביעה חותם, הנה אנחנו מדברים עליה, 48 שנים אחרי. משהו פה הוא בכל זאת קצת יוצא דופן, לא רק התרבות הזאת של הביטניקיות. אנחנו תמיד נדבר על פורצי הדרך. הנה, רגע, ריקי, תתחילי ואתה, דודי, תמשיך. אז כמו שדודי אומר, היא באמת פרצת דרך, אבל באמת זה המאפיין של מי שלא משנה מאיזה מניעים, לא בדיוק ממחשבה ליברלית נאורה, אלא מתוך דחף אמיתי פנימי מצוקתי לזעוק החוצה. וכל הזרים מסביב אפשרו את זה, ופלוס הצבע המיוחד של כולה שמו חותם שמלווה הרבה שנים דודי? דברים אחרים. אני הייתי אומר פעם שהייתה הזמן הנכון במקום הנכון,
זה למעשה מה שהפך אותה למה שהיא הייתה, כי אם היא הייתה פורצת נגיד עם המוזיקה שלה בשנות ה-80, לא הייתי בטוח שהיא הייתה באמת הופכת לאייקון כזה. מה, היא הביאה צליל חדש? מה בדיוק היה הדבר פורץ הדרך במוזיקה שלה? שהיא הייתה מהראשונות שבאמת עשו רוק אנד רול אמיתי. עד אז היה פופ כזה ילדותי, והיא הביאה והיא באה ובעתה בכל המוסכמות ו... ויצרה גם מוזיקה שאי אפשר אפילו להסביר עד כמה פורצת דרך, במובן של למזג בין רוק, פופ, פסיכודלי ודברים שלא עשו עד אז לפחות אנשים. באיזה שיר שלך ריקי גל את שרה וחושבת עליה? נערת רוק או שזו קלישה? אני לא חושבת עליה. האמת שאני לא חושבת עליה. וגם בתקופה שהיא הייתה בשיאה, בכתב פופולרית, אני לא בדיוק אהבתי אותה. דווקא עם השנים למדתי להעריך את המוזיקה שלה, זאת אומרת, כשהקשבתי עמוק פנימה, אבל בסך הכל לא כל כך... זאת אומרת, זה טעם נרכש, את אומרת. אני חושבת שכן, אני חושבת שכן, ולכן זה גם מחזיק מעמד, מכיוון שמגלים אותה כל פעם, גם אלה שגדלו איתה, וגם אלה שעם זמן למדו להקשיב לה ולהיות מושפעים ממנה. דודי, משפט סיום? האמת שריקי אמרה את הכל. אז דודי פטימר וריקי גל, אנחנו ניפרד ואנחנו לצלילי, כי אנחנו לא מסיימים עם ג'ניס ג'ופלין, לצלילי השיר פרח משוגע שכתבה רחל שפירה על ג'ניס ג'ופלין בביצוע חווה אלברשטיין. קדימה. אני רוצה להגיד משהו קטן. נראה אותה מחזיקה כל כך הרבה שנים כמונו. ריקי גל ודודי פטימר, תודה רבה. תודה רבה.